בוקר טוב חברים, אני נמצאת כרגע בבית חולים איכילוב. אני נמצאת כאן עם זוג הורים שנולדה להם אתמול תינוקת, קטנטונת ומקסימה. משרד הרווחה החליט שהוא רוצה להוציא את הילדה מחזקת ההורים. ההורים זועקים, ההורים זקוקים לעזרה. אני מבקשת שתקשיבו למיכל, אני מבקשת שתקשיבו ליעקב. ואני רוצה שתגידו לי מה חשוב יותר, כסף או אהבה, חיבוק של אמא ואבא או ידיים זרות. אני זקוקה לעזרתכם. אני זקוקה לאנשים שיגיעו לכאן. אני זקוקה לאנשים שיביעו בהם תמיכה. אני זקוקה לאנשים שיגידו לא עוד, לא מנמיכים יותר חלשים. לחלש מושיטים יד, לחלש עוזרים לקום. מיכל, כן. אני רוצה שתגידי את מה שאת מרגישה. אני מיכל, בת 29. אני זקוקה לעזרה, שאני רוצה לפחות את הילדה לראות, לקחת אותה איתי. אני אוהבת אותה המון, מה שסחבתי אותה 9 חודשים, ואני לא מוכנה שיקחו את הילדה השלישית מהידיים שלי. צריכה עזרה, תעזרו לי בבקשה. אני בעלה של מיכל, ואני רוצה להגיד לכם שפה רוצים לחטוף לנו את הילדה ולקחת אותה לאימוץ ולהרוויח עליה כסף, ואנחנו לא מוכנים שזה יקרה ככה. הילדה הזאת בחסותנו, יש לנו אמצעים לטפל בה, לדאוג לה, ההורים שלי מוכנים לעזור, האמא שלה יכולה לעזור לנו קצת, כולם, אנחנו עובדים, נעבוד, נסתדר, ועכשיו הילדה הזאת בחסותם, הם לא משחררים אותה, וכל פעם אומרים לנו, כן, כל פעם אומרים לנו, עוד מעט ומחר ומחרתיים ועובדת סוציאלית תבוא, וזה לא מעניין אותנו עובדת סוציאלית, מעניין אותנו הילדה הזאת. שמו לה אזיקון ברגל ומפחדים שאנחנו נחטוף אותה. אנחנו לא רוצים לחטוף אותה, אנחנו רוצים לקחת אותה כמו כל זוג. יעקב, אתה אדם עובד? כן, אני עובד ברכבת ישראל בניקיון, וזהו. ואיפה אתה מתנדב? אני מתנדב במשטרת ישראל כנהג, ומה שצריך אני עושה והכל, וכולם מכירים אותי בתור אדם שאני אחראי ויודע לטפל ויודע הכל. מיכל, את עובדת? אני עבדתי בעבר. איפה? בניקיון, עבדתי בניקיון, אני עבדתי עכשיו בסופר, בגלל שאני בחופשה לידה. אחרי חופשה לידה אני חוזרת לעבוד, בעבודה הרגילה שלי. אוקיי. אני מסוגלת לטפל בה, להעניק, לתת לה כל מה שחסר לה. אני אוהבת אותה המון. חמודה שלי. זהו חברים שלי, אני צריכה את עזרתכם. תודה.